שלום לכולם, בוריס מדניקוב איתכם פה באתר הבנייה של הבית החדש שלנו פה בויניפג, והיום יום חשוב באתר הבנייה. קיבלנו את כל המערכת של הגג עצמו. אתם יכולים לראות פה מסביבי את כל זה נקרא טרסס באנגלית, כל המערכות האלה שאנחנו מרימים על הקירות של הקומה השנייה שבנינו קודם לכן, ומזה בעצם נבנה את כל הגג שלנו. אתם יכולים לראות באתר שכבר המנוף מאחוריי, והוא מוכן להרים את כל המערכת של התקרה של הגג על הקירות כדי לבנות מזה את התקרה. אוקיי, חברים, זה הכל להיום. אנחנו נמשיך לצלם פה את הוידאו ולעדכן אתכם בהתקדמות הבנייה פה באתר הבנייה שלנו בויניפג. תמשיכו לעקוב אחרינו, תמשיכו לעשות סאבסקרייב לערוץ, ואתם תמיד יכולים ללחוץ על הסימן של הפעמון כדי לקבל עדכונים על כל וידאו חדש שיוצא. אנחנו נתראה בפעם הבאה, להתראות.